תודה אלי, אני שמח להיות ולשמוע וללמוד כרגיל. אמ, חשוב להגיד, אנחנו מדברים פה על מדינה שמתמודדת עם טראומה ועל זה שכולנו מתמודדים עם טראומה, וברור שחשיבות הנשימות היא נכונה לכולם, לא רק לאלה שפיתחו תחלואה. אבל כאשר אנחנו מדברים על נזקים של טראומה, ואנחנו מדברים היום על מספרים מאוד גבוהים במדינת ישראל, מערכת הביטחון, האגף לשיקום נכים נערך בערך 50 אלף איש כבר בתחילת 2027, כלומר בטווח של שנה מהיום בתחום הנפש, נכים מוכרים. הביטוח הלאומי מדבר על זה שכבר עד היום הוכרו למעלה מ-30 אלף, רובם באזור הדרום, בעוטף, והערכה שלהם זה שהם יגיעו לסביבות ה-100,000 שיוכרו בסך הכל באזור הדרום ובמדינת ישראל בכלל. אז כשאנחנו מדברים על הנזקים של טראומה, אז צריך להגיד, אנחנו מתמודדים לא רק עם ההפרעה הזאת שנקראת פוסט-טראומה, וזה שכולם קופצים על פוסט-טראומה, זה לא משקף רק את המציאות. המציאות היא הרבה יותר מורכבת, ומרבית האנשים יצליחו להתמודד למרות הכל עם הטראומה. מרבית האנשים במדינה, גם כאלה שחוו אירועים, גם כאלה שלחמו את הלחימה הממושכת והמאוד קשה, גם כאלה שעבדו בשורה בבסיס הגופות, יכולים לצאת ללא כל תחלואה או נזק, אלא עם מה שאנחנו מדברים פה בדרך כלל, שזה שריטה. אוקיי? רבים מאיתנו שיצאו משירות צבאי כזה או אחר, יצאו עם הסריטה הזאת. אבל בתוך ההיבטים של הפגיעה, אנחנו צריכים להזכיר שהפגיעה של טראומה יכולה להיות, אחד, גופנית, יתר לחץ דם הוכח כקשור, אירועים לבביים בעתיד הוכחו כקשורים, וגרוע מזה, המערכת החיסונית שלנו עובדת פחות טוב בגלל הורמוני הסטרס והרבה מאוד קורטיזול שנשפך באופן רציף לדם, ולכן יש לנו פגיעה משמעותית במערכת החיסונית. הדבר הזה גורם גם לזה שבעת הטראומות אנחנו יותר רגישים למחלות זיהומיות, ואולי זה יכול להסביר לפחות חלק מהתפרצות של כל מיני מחלות כמו חצבת וכמו אחרות היום. אבל גרוע מזה, המערכת החיסונית שלא מתפקדת מפספסת תאים קדם סרטניים שמסתובבים לכולנו כל הזמן בזרם הדם, ולכן אנחנו יודעים סטטיסטית ששלוש, ארבע, חמש שנים לאחר אירועים טראומטיים משמעותיים וממושכים, יש עלייה מאוד ברורה במחלות הסרטן. זה עוד עומד לפנינו. בתחום הנפשי, הטראומה יכולה לגרום לכל אחת מההפרעות שאנחנו רק מכירים בספר. אנחנו רואים החרפות של הפרעות אכילה, אנחנו רואים מצבים פסיכוטיים, אנחנו רואים התפרצויות של מניה ודיפרסיה. הרבה מאוד דיכאון הולך גם ביחד עם פוסט-טראומה, אבל גם לבד בעקבות טראומה, והרבה מאוד הפרעות חרדה למיניהם. זה לא חייב להיות ה-full blown PTSD, קושי הסתגלות לטראומה, או סתם הפרעות חרדה, כמו חרדה כללית מציפה, או כמו פוביה ספציפית מרעש, ממשהו, מאוד שכיחים וקורים היום באחוזים מאוד גבוהים. ברמה החברתית, וזה אולי אפילו יותר גרוע מהכל, אנחנו יודעים שאירועים טראומטיים מתמשכים ופוסט-טראומה בכלל גורמים להרבה מאוד נזקים. אחד, הם גורמים ליותר התמכרויות לסמים. כבר כעת, לפי הדוח המשותף שהוצאנו עיקר ביחד עם הקואליציה הישראלית לטראומה, עם המועצה הלאומית למניעת סמים, נמצא כי יש עלייה של 25% בערך בהתמכרות לסמים, בעיקר לקנאביס, אבל לא רק. השימוש הרחב מאוד בקנאביס, שאין לו הצדקה טיפולית, הוא לא הוכח מעולם כיעיל, הוא עוזר כנראה לחלק מהאנשים לזמן קצר להתמודדות עם בעיות השינה והפלשבקים, אבל הוא מזיק הרבה יותר מאשר מועיל לאורך זמן, ובהחלט יש אליו התמכרות ויש ירידה בתפקוד. מעבר לזה, הוא גם עושה יותר פסיכוזות ויותר דיכאונות עמידים, ואנחנו רואים היום אנשים שהם עם 70 גרם קנאביס כבר לחודש,
והתפקוד שלהם מאוד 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 ירוד, ואז בשביל להירדם הם לוקחים עוד קנאביס, ובשביל להתעורר בבוקר הם מתמכרים לריטלינים, כי בלי זה הם לא יכולים להתעורר, ולמעשה אנחנו נותנים פה נוקאוט כפול למוח. מצד אחד אנחנו מרגיעים ומורידים את הפעילות המוחית דרך מערכת הגאבה שהקנאביס והבנזודיאזפינים והאלכוהול עובדים עליו, ומהצד השני אנחנו ממריצים את המוח דרך הסטימולנטים, וזה אחלה התנגשות למוח, ובהחלט מאוד לא בריא כמובן. אז אמרנו, המון מחלות גופניות, אמרנו המון מחלות נפשיות, אמרנו שינויים חברתיים, זה לא רק סמים, זה גם עלייה בהתאבדויות, זה גם עלייה בכלל באלימות, ואם אנחנו זוכרים שגם אנחנו נותנים היום נשקים בצורה הרבה יותר קלה במדינת ישראל, אז אנחנו מבינים שהנזק הוא נזק כפול, גם להתאבדויות וגם לרצחנות, ואנחנו בהחלט נראה את הגלים של זה מכים בנו בעתיד הקרוב. לגבי התאבדויות, אז כן יש קשר ישיר בין PTSD להתאבדויות, גם כאשר מנקים דברים כמו משברים דיכאוניים או כמו שימוש בסמים, עדיין עצם ה-PTSD גורם ליותר התאבדויות, ויותר מזה, זה קורה בתום הלחימה. אז אם אנחנו באמת עכשיו ניכנס סוף סוף לתקופה של תום הלחימה, וכולנו מקווים לכך, אז אנחנו צפויים לעלייה של כ-20 עד 30% בהתאבדויות. חשוב להגיד שלפחות בחיילים, למעט התקופה של אחרי השחרור, שאין לנו נתונים עליהם, אבל בחיילים משרתים ובחיילי מילואים משרתים, אין עדיין עלייה בהתאבדויות, המלחמה עדיין כאן, וכמו שקרה תמיד בסטטיסטיקה, אין עלייה. יש עלייה במספרים המוחלטים, אבל לא בשיעור ההתאבדויות. אז אם אמרנו את זה, אז רק עוד נגיד מילה אחת על החברים הטובים של PTSD. ל-PTSD, לאנשים שסובלים מפוסט-טראומה, יש הרבה מאוד כאב כרוני ומתמשך, ולהפך, אנשים עם כאב יותר מועדים לפתח PTSD, וכאשר יש לי PTSD, אז ב-80% יהיה לי מחלה נוספת קומורבידית, בתחלואה נוספת. בגברים השכיח זה דיכאון ושימוש בסמים, בנשים השכיח זה דיכאון וחרדה. אז זה, גמרנו את הפינה הזאת. ויחד עם זאת, צריך לזכור, גם מדינת ישראל צמחה מטראומה, המוראות הנוראים של השואה ושל הפרהוד, כל אחד והמדינות שמהם הוא בא, ולמעשה אנחנו יכולים להגיד בצורה ברורה שאפשר לצמוח מפוסט-טראומה. הדרך לצמוח בפוסט-טראומה יכולה לבוא אצל כל בן אדם ממקומות שונים, אבל אפשר לצאת, גם אם פיתחתי אגב תחלואה, אפשר לצאת מהטראומה יותר חזקים, יותר בוגרים, יותר בעלי מסוגלות, ואנחנו רואים לזה כל הזמן דוגמאות, ואנחנו יכולים גם לעודד את זה אצלנו. אנחנו צריכים להסתכל על האירוע הטראומטי, לא רק כאיום או אסון שקרה לי, אלא גם כהזדמנות להתמודדות, וכקריאה להסתכלות אחרת. נכון, יובל, הזמרת שייצגה את מדינת ישראל באירוויזיון, אמרה שאחד הדברים שעברו לה בראש, בעודה בקונטיינר הירוק, במכולת האשפה הירוקה בין הגופות של חבריה, היא אמרה, אני כל השנים ידעתי שאני צריכה להיות זמרת, אבל תמיד היו סיבות אחרות ודברים אחרים שהייתי חייבת לעשות, ואני החלטתי שאם אני ניצלת פה, אני יוצאת ואני מממשת את הרצון שלי להיות זמרת, ואני לא נתקעת יותר על שטויות בדרך, כמו שעד עכשיו. ואנחנו רואים, ובאמת כמובן, אחרי שהיא ניצלה, היא החליטה להיות זמרת, והיא זכתה לייצג את ישראל באירוויזיון, והגיעה למקום השני, והיא באמת מקסימה ונהדרת, ופתחה בקריירה שהיא הגשמה עצמית. היא לא הייתה מגיעה לזה כנראה, או באחוזים גבוהים, היא לא הייתה מגיעה לזה בלי הטראומה, ואנחנו יודעים להרבה מאוד אנשים שבעקבות אירועים קשים אומרים, רגע, זאת הזדמנות בשבילי לבחון את חיי, ולהחליט אם אני בכיוון הנכון או לא בכיוון הנכון, האם אני מגשים את עצמי, כי אנחנו תמיד אומרים, תחיה כל יום כאילו זה היום האחרון של חייך, אבל רובנו לא חיים ככה. רובנו כן הולכים לעבודה כל יום, ומקימים דברים, ונוטעים עצים, ומסתכלים קדימה. אבל כאשר קורה אירוע אסון, זה משנה לכולנו את התפיסה, ואנחנו מבינים את שבריריותם של החיים, ואז אנחנו תופסים שאנחנו צריכים להתכונן קדימה, ואולי כדאי לנצל את הזמן שיש לנו, או שזכינו בו, כדי לעשות משהו שהוא משמעותי לנו, או שהוא נכון
וחיכינו הרבה זמן בשביל לעשות, וזה הזמן לבחור אחרת. אז אנשים שעבדו וזה יכולים בהחלט לצאת מהאירוע הטראומטי ולהגיד, אוקיי, אני יודע מה אני רוצה לעשות, אני יודע מה תמיד רציתי לעשות, אני עכשיו לא מחכה יותר לפנסיה, או שיוולד הזה, או שנגמור את הארנונה, שנגמור את המשכנתה, או כל מיני סיבות אחרות, אלא מתחילים לעשות. אז זה תחום אחד של צמיחה מפוסט-טראומה. אבל יש לנו תחומים נוספים של צמיחה, וזה העיקרי שבהם לתפיסתי הוא תחושת המסוגלות. כאשר אנחנו באירוע טראומטי, או אנחנו חווים אירוע טראומטי ומתמודדים איתו, אנחנו לומדים על עצמנו משהו שאנחנו מסוגלים לעשות הרבה יותר ממה ששיערנו שנהיה מסוגלים. הדבר הזה בהחלט קורה גם הרבה מאוד בתוך האירועים הטראומטיים. פתאום אנחנו רואים שכשחשבנו שאי אפשר יותר, גילינו שאנחנו מסוגלים יותר. זה אגב מוכח בכל מיני עבודות, גם בצבא ארצות הברית, שמראים שמה שאנחנו חושבים שהוא מקסימום הסיבולת, בדרך כלל יש לנו עוד 20 או 30% יותר שאנחנו יכולים לעשות. והנה, אם עברנו אירוע קשה ויכולנו לו, גם אם פיתחנו תחלואה בעטיו, אבל התמודדנו בזמן האירוע, הרי שאנחנו יכולים ללמוד על עצמנו שיש לנו מסוגלות קצת יותר גבוהה ממה שחשבנו קודם. עוד שני שדות שהם מאוד שכיחים לגדילה, זה השדה של חברה. הרבה פעמים אנחנו אומרים, נכון, a friend in need is a friend in need, חבר במצוקה הוא חבר באמת, ואנחנו לא יודעים אם יש לנו או אין לנו. עד מתי? עד שאנחנו נזקקים להם באירוע, ואם ראינו שחברים התגייסו ועזרו לנו, הרי אנחנו יכולים לצאת עם צמיחה מפוסט-טראומה, כי אנחנו יודעים היום שאנחנו לא נהיה לבד. והדבר האחרון זה האמונה שמשהו מכוון את זה, שמישהו שולט על זה, שמישהו דואג לי. הרבה אנשים מצליחים לדבוק בגרעין אמונה בעקבות אירועים קשים, כי הם אומרים, הנה, אני ניצלתי, כנראה יש לזה סיבה, כנראה מישהו מכוון את הכל. והאמונה הזאת שיש משהו שמכוון היא גם אמונה מרגיעה ותומכת ברגעים הקשים. אז דיברנו על הנזקים מטראומה גופני, נפשי וחברתי, דיברנו קצת על המספרים הבאמת מזעזעים שנצטרך להתמודד איתם, אבל גם אמרנו בצורה ברורה שלא כולם יפתחו תחלואה, והכי חשוב, גם אם פיתחנו משהו וגם אם עברנו משהו נורא קשה, אפשר בהחלט לצמוח ולגדול מפוסט-טראומה, ויש כמה שדות, כל אחד שיבחר את מה שמתאים לו, ואלי נגמר הזמן שלי. יאללה, המון תודה, ואני לוקח את השורה התחתונה. תיכנסו לפעילות, לעבודה, תחזרו ליום יום שלכם, ותהפכו את היום יום שהיה לפני זה להרבה יותר משופר, כי אתם יכולים, כי אתם עכשיו למעשה שליחים.